כרטיסי אשראי של חוץ לארץ. צריך לדעת שכל מה שדיברנו עד עכשיו בנושא כרטיסי אשראי, מדובר כרטיסי אשראי פה בארץ, שבדרך כלל חברות אשראי פה בארץ זה חברות של יהודים, אז זה חייב להיות ביתר עסקה, ויש בעיה של ריבית וכל ההלכות שדיברנו. מה קורה אם אנחנו מדברים על חברת אשראי של כרטיס אשראי של חוץ לארץ, שזה של גויים? אז אם כך אמור לגויים, אין בעיות של ריבית. אז יהודי שיש לו כרטיס אישי שלו מול חברת אשראי בחוץ לארץ, אין שום בעיה. גם אם הוא משלם בזמן, גם אם הוא עושה קרדיט, גם אם הוא לוקח הלוואות מהם, הכל זה גויים, ובגויים אין שום בעיה של ריבית. אבל מה כן מות שכיח? שאנשים לובים כרטיסים של חוץ לארץ מחברים שלהם. כי בכרטיסים של חוץ לארץ יש מאוד הרבה תנאים טובים, אפשר לקחת על זה הלוואות גדולות של עשרות אלפי דולר, ולחצי שנה בחינם, אפילו בלי ריבית, ואם לוקחים יותר זמן, אז זה הופך להיות ריבית, בדרך כלל ריבית יקרה מאוד, אז הרבה מאוד אנשים משתמשים על כרטיסי אשראי של החברים שלהם. אז האם מותר לשלם לו את הריבית שאתה השתמשת בכרטיס שלו, וחייבו אותו ריבית, אז אתה משלם לו את הריבית. עכשיו, בכרטיסים של חוץ לארץ יש מאוד הרבה אינטרס לבעלי הכרטיסים שאנשים ישתמשו עם זה. כי הם מקבלים בחוץ לארץ הרבה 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 מאוד הטבות גדולות ונקודות וכוכבים, מה שלא מקבלים בארץ ישראל. ממש דברים גדולים מאוד. הסיבה כי החנויות משלמות הרבה יותר עמלות לחברות אשראי עבור הכרטיסים, ולכן החברות אשראי יש להם הרבה כסף לשכנע לאנשים להשתמש בכרטיסי אשראי. אז ולכן כל בנם של כרטיסי אשראי הוא מאוד רוצה שאנשים אחרים ישתמשו בזה, ככה הוא יקבל הרבה מאוד נקודות. אז שוב פעם, היות שאתה משתמש ואתה השתמשת ב$5,000 ואתה תחזיר לו רק $5,000, אז למעשה הוא לא קיבל ריבית ממך. זה שקבל מהחברה הרבה נקודות והטבות, זה לא מלווה למלווה, זה לא ממך, זה מהחברה, אז אין בעיה של ריבית. אבל מה כן? אם אתה תשתמש בכרטיס אשראי של החבר, ואתה תעשה קרדיט, והוא תעשה הלוואות מהכרטיס, ואז החבר שלך מחויב לחברה של הגויים, לשלם להם ריבית על ההלוואות שאתה לקחת, או לשימושים ועל הקניות שקנית, ומחייבים אותו. והוא בא בוא אליך ואומר, תשמע, הכרטיס שלי חויב $5,000 ועוד $150. אז בבקשה, תחזיר לי $5,150. פה זה כבר שונה לגמרי. פה הוא אין לו יותר עסקה מול החברה שלו, כי הוא גויים, אותה לא לשלם ריבית. אבל אתה והוא, זה ברוך השם שתי יהודים. והוא ילווה לך בעצם, כי השתמשת בכרטיס שלו $5,000. איך אתה תחזיר לו עוד 150? מה תגיד, זה הוצאות שהוא שילם עבורך לחברת אשראי? זה ריבית. אז הגמרא כבר אומרת, והבית יוסף פוסק בשולחן ערוך, שריבית שמישהו משלם למלווה שלו, והוא ילווה לך את הכסף, ואתה רוצה להחזיר לו רק את הריבית, זה אסור. זה לא הוצאות כמו כתב סופר, שאתה נותן שכר לסופר לכתוב לך שטן. לצורך העניין, מישהו מלווה לך בסמדרש כסף. $5,000. מותר לך להחזיר לו 5,000 ועוד 150, כי גם הוא משלם ריבית לבנק, מה אתה קשור לבנק שלו? אתה להביא את ה-5,000, אתה לא יכול להחזיר יותר, אותו דבר עם חברת אשראי שלו. אתה השתמשת ולהביא את ה-5,000, איך תחזיר לו או לחברת אשראי שגובה ממנו את עוד 150? וחייבים לסכם מראש שהתנהלות ביניכם הוא ביתר עסקה. וזה צריך להיות מדובר במפורש, כי זה שונה מארץ ישראל, כי בארץ ישראל החברות זה שיהודים. אז ההתנהלות של החבר שלך מול החברה זה ביתר עסקה. ואתה גם לקחת את הכרטיס ממנו, אז אומרים שעל פניו הכוונה שלכם היה גם כן שיהיה ביתר עסקה, חוץ אם הוא חשב ממש אחרת. אבל בחוץ לארץ הוא לא מתנהל עם החברה שלו ביתר עסקה, כי זה גויים לא צריך את עסקה, זה ריבית ומותר לשלם. אז אם ככה מולך צריך לציין ולתנות במפורש שההתחייבויות ביניכם ביתר עסקה, כדי שתוכל להחזיר לו את העלויות של הריביות שהוא שילם לחברה של הגויים. אז זה הלכה מאוד חשובה, שכל פעם שאתה משתמש בכרטיס אשראי של החבר שלך, כרטיס אשראי של חול, שהוא מותר לו לשלם כל הריביות לגויים, אבל אם אתה השתמשת ואתה רוצה לפרוע לו גם את הריבית שהוא שילם עבור השימוש שלך, חייב שיהיה במפורשות מסוכם שהכספים האלו הוא על פי תנאים של עסקה ברית פנחס או כל נוסח טוב, כדי שיהיה מותר להחזיר לו את עלויות הריביות שהוא שילם לחברה.
לשאלות בהלכות ריבית מהשעה 8 בבוקר עד השעה 1 בלילה בקו ישיר 02-501-5920.